תגבירי. יש טובי 60 ויש כוסות נשים, ים אנשים. השקט שנשאר רגע אחד עומד איתך. אלמה? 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 אלמה, תגבירי. אלמה? אלמה, אני רואה שאת נסערת. קראתי את התיק הרפואי שלך ואני קצת מודאג. תוכלי לספר לי מה את זוכרת מהתאונה? אני זוכרת שהתאונה קרתה באשמתה. מיהרנו וליאור איבדה את השליטה על הרכב ונתקעה ברכב שממול. רום אמר לי שהוא מבטיח שהוא יגיע בזמן, אז לא לאחר. נו, אז יאללה, תתקדמי! אנשים. אני זוכרת שהלכנו לפגוש חברים ולא הסתדר לנו בזמנים. ואז הדבר האחרון שאני זוכרת זה שהתעלפתי והתעוררתי בבית חולים. והם סיפרו לי שליאור היא לא שרדה. אלמה, את זוכרת מי נהג ברכב? כן, זאת הייתה ליאור. את זוכרת איזה שיר התנגן ברכב? לא, אני לא זוכרת. הייתם בשקט? זה היה השקט שנשאר. את זוכרת לאן נסעתם? כן, הלכנו לפגוש חברים. אנחנו היינו בדרך למסיבה. אני נהגתי. אני הרגתי את ליאור.